מישהו דואג לי שם למעלה, בבית לי כמה כוכבים והם נופלים אחד אחד. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו, אביב חלף, קיץ נאסף והגשם שב. מישהו דואג לי שם למעלה, בבשר כמה כוכבים השיב אותם אחד אחד. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. והגשם שם. אם ארץ יכולה לבכות, היא בוכה היום. ובאביב הנהדר הזה, אשר שטף את הארץ בירוק עד קצות מדברותיה, נפרד ממנה הגדול במאהבים. על כל מנת יופי אשר קיבל ממנה העניק לה 7. אברהם יופה, חבר, מדריך, מפקד. המילים לא היו מצטרפות לשורות אם רק עכשיו, ביום הפרידה האחרונה, היו נולדות. אבל הן נאספות ובאות זה כבר, מצטברות בלב זה 50 שנים, בלי קשר למאורע, בלי קשר למועד. כמה רבבות חיוכי תודה, כמה אלפי תזכורות פרטיות גנוזות או גלויות של ברכת יישר כוח, של הכרת טובה, השאיר האיש אחריו. כמו איזה עובד אדמה קדמון, נדיב, אדיר, שפיזר את ברכת הזריעה אחריו. ברינה פיזר והוסיף ללכת. מיבניאל בגליל התחתון במלחמת העולם הראשונה, ועד המסע האגדי לאורך סיני עד שארם א-שייח, שם נוצקה וחושלה אהבתו של אברהם אל מרחבי החלק הדרומי של ארץ ישראל, אשר נתחזקה והייתה לשבועת אמונים בעקבות מלחמת 6 הימים,
שבועה נאמנה ופעילה, נדיבה ואחראית, אשר הוכתה מכה קשה ואכזרית עם הנסיגה. ומפעל שמורות הטבע, אנדרטת נצח לאהבת החי והדומם, לדבקות באדמת המולדת השלמה, ופעילותו הציבורית, תחושת האמינות הישירה והכנה אשר שפעה ממנו, הממשות אשר העניק באישיותו האיתנה, במבטו החודר, גם לדברי ביקורת והתרסה, גם ליסודות אמונה, לדברים של רגש. שייכות עד תום לעם, לארצו, לתולדותיו, חברות ורעות, פשטות ונדיבות בהליכות החיים, חוש ההומור, אהבת הספר, הצמא לבלי רוויה לדעת, אומץ הלב הנבון, שאיפת המרחבים המאושרת תמיד. בכל מקום בעולם ביתו, ועל כן ביתו לו כל העולם. כזה נברא האדם, כזה יפה, כזה זקוף. ואברהם אמר, כזה נברא היהודי, כזה יפה, כזה זקוף. אנו עוד הולכים בעקבותיו. קולו עוד מרעים, מוביל, ממריץ באוזנינו. אנו עוד מהודקים בחיבוקו. אמא גם כן בשמירה תגן על בנה אבנר, בוערת הגורן בתל יוסף, וגם מבית אלפא עולה עשן. אהבתו לאוכל, כי הייתה גדולה, מילדותו. בכלל היה בית שאכלנו טוב, גם מבחינת כמות וגם מבחינת טעם. הוא ידע לטעום, הוא ידע מה טוב ומה לא טוב וכך הלאה. אני חושב שאברהם היה לו מין יחס של זלזול סלחני לכל מיני אנשים שלא העריכו את הדברים שהוא העריך. למשל הרזים, הוא התייחס בזלזול. לגבי אברהם, אני ניסיתי כל הזמן לחשוב ביום הלוויה דווקא, שהשנה הזאת שנה מבורכת, וצמחייה גבוהה, ופרחים נהדרים השנה, והכל נשאר עד מאוחר, וכולם נהנים מהצמחים. ורק בדרך חזרה מהלוויה הבנתי מה קרה. אני חושב, כל הפרחים בארץ, כל היופי שבארץ הזאת חייב לאברהם. ואני מאמין שהצמחים האלה נשארו עד מאוחר בכדי לעמוד דום ביום לווייתו של אברהם. אביב בארץ אברהם. בצפת אפילו ישישים אינם זוכרים אביב כזה כל כך עשיר, כל כך מרשים. פריחה בארץ אברהם, ומשפחות על הטפים בין אירוסים לצבעוני זוכרים אותך ולא כותבים. לא נרקיסים, לא רקפות, למרות שיש מהם בלי סוף. רק שר המוות אברהם אינו מכיר בלא לקטוף. אם גנרל של חורף יש בעלילות שבארכיב, בישראל אתה אברהם היית גנרל אביב. גדול בנפש ובגוף, צירוף מאוד בלתי רגיל, רודף חיים ולא כבוד, צעיר נצחי למרות הגיל, אספן שרוף של כל ספרות מאגדות ועד מדע. כמעט מצחיק, שכן אתה מזמן הפכת אגדה, שורשית, בלי פתוס וזיוף מחרסמים לעייפה. שמורה של טבע, להזכיר שישראל הייתה יפה. שמורה של טבע להדגיש שכל היתר שוב מדבר, ולא לנגב כוונה, לערבה או לחייבר. היה שלום אדם שלם, סוף סוף עמדנו על סודך. אתה חוזר לאדמה שלא עזבת מאודך. ואנו ניצבים ממול בהכרה ברורה מאוד, שאהבת חבר אינה בושה וגם לא הדמעות. שהארון והדגלים סוגרים עיגול, ומסביב הענפות פורסות כנף, ועפרוני צוחק אביב,
וחרדלים שרים צהוב, ופרק דם עונה נגדם, וריח פרדסים שיכור, ורק אתה, אברהם, נרדם.